שיחקתי עם גופייה, לא זוכר איזה מספר בנוער, ובאתי לבוגרים ורציתי לשחק עם אותה גופייה ששחקתי בנוער. ואז אמרתי לנתנאל, הוא הגיש לי גם את התלבושת כמו אז, ואמרתי לו, אמנון, אני אמצא את המספר שאני משחק בנוער, אמר לי, לא, נשאר מספר 1-9 פה. וזה השחקן שייק בלומנר שעזב את מכבי באותה שנה. הוא אמר לי, המספר לא יעשה אותך גדול, אתה תעשה את המספר גדול. אתה זוכר שאמרת לי? ואז נשאר מספר 9, צמרמורת עוברת לי בגוף. נשאר מספר 9. מאז. ואז אני לקחתי מספר 9, ואני חושב שהיום מספר 9 בכדורסל, במכבי תל אביב, מזוהה עם מיקי ברקוביץ'. ברקוביץ זורק, בפנים, שוויון! 78, 78 בפסק זמן של הפועל רמת גן 13, 12, 11, 10 שניות, 9 שניות שוויון 78 דיברמן זורק, קצר מדי, חזר לברקוביץ, זורק, בפנים! קשה להאמין! מיקי ברקוביץ המספרים שלו מרשימים, כמות המשחקים, מספר הסלים, הנקודות וכמובן רצף השנים הייחודי. אבל הסיפור גלום בסלים הבודדים, אלה שכתבו את תולדות הכדורסל הישראלי לאורך תקופה ארוכה כל כך. הוא זוכה באליפות, עוד אליפות, הוא מנצח את הפועל רמת גן שהוא שרד הרבה יותר שנים ממנה. הוא מנצח את צביק אשר, אז מאמן צעיר ומתוסכל מאוד בהפועל רמת גן. כל שנה זו אותה הצגה שחוזרת על עצמה, ואני שמח שהדזרט הוא הדזרט תמיד שלנו והמנה הראשונה היא שלהם, וזה מה שחשוב בספורט, התוצאה הסופית, וכל הכבוד לקבוצה. ולמאמן הזה, צביקה שרף, כיום מאמן הנבחרת, השותף להרבה הצלחות של מיקי, יש גם חלק בנקודת השפל שלו. צביקה שרף, אחר כך מאמן מכבי תל אביב, הוביל אותה לגמר בלוזאן 87 מול טרזר מילאנו. הוא הוביל אותה לאפשרות ניצחון במשחק, ודווקא הוא, ברגעי ההכרעה, הותיר את המנצח הגדול בהיסטוריה של הכדורסל הישראלי על הספסל. כאילו שכח את תמונות הניצחון מיד אליהו. צביקה שרף אימן את הקבוצה, וב3-4 דקות האחרונות יכולנו לנצח את המשחק. מנגין עשה צעדים בשניות האחרונות, ואני רואה את עצמי על הספסל, ואני יודע שאני יכול לתרום ואולי לזכות בגביע אירופה פעם שלישית, ואני לא יודע מאיזו סיבה כלשהי עד היום לא שותפתי. וזה אחד הפספוסים הגדולים שלי, כי גם הייתי קפטן מכבי תל אביב. ההרגשה שלי, האמונה שלי הייתה שהייתי יכול לנצח את המשחק, ותמיד הרגשתי כך, לזכות בגביע אירופה פעם שלישית. 15 שניות, מכבי תל אביב צריכה סל. עוד 6 שניות. ג'אנטי, לא יכול לדרוק עדיין. ג'אנטי ל3. לא טוב, לא טוב! מכבי מאבדת את גביע אירופה! היא מאבדת אותו לטרזר מילאנו! 71-69! איזה סיום עצוב! איזה סיום כואב! Però di Miki sicuramente, beh, parlando dello stadio del Maccabi, dell'Eliau, penso che la cosa che mi colpiva di più è che lui, oltre ad essere un grande giocatore, riusciva anche a galvanizzare il pubblico, lui con le sue entrate, con i suoi tiri. Dopo un tiro da tre punti si rivolgeva verso il pubblico e li incitava a essere tifosi, ancora più tifosi. Per cui il palazzetto mi ricordo che esplodeva in un urlo impressionante. Per cui oltre alla bravura del giocatore mi è piaciuta sempre la sua grande carica agonistica che riusciva a trasmettere sia ai propri compagni ma soprattutto al pubblico, che sicuramente da quel momento in poi era ancora più vicino alla squadra. Track. בניגוד למופנמות של קבוצתו, דרך חיים במכבי תל אביב, מיקי ברקוביץ' גם היום תקשורתי מאוד, מוקף עיתונאים וצלמים שמעולם לא נתקלו אצלו בסירוב. תוכלו למצוא תמונות שלו ושל משפחתו החל מימיו הראשונים בקבוצה.
למכבי היה נוח שהוא יהיה חלון הראווה שלה, והוא מעולם לא התנגד. וכך נולדה קריירה מפוארת עם כיסוי עיתונאי ואלקטרוני בלי הפסקה. עבור דוב רוזין ומיקי ברקוביץ' זהו חידוש מעניין ומרגש. עד היום התאמנו בשורות קבוצת הנוער של מכבי תל אביב, צפו בכוכביה של הקבוצה הבוגרת, למדו מהם וקיוו. היום הם מתלבשים באותו חדר הלבשה עם ברודי, כהן מינץ, שטרקמן והאחרים שהעניקו למכבי תל אביב את התהילה. ברחוב הזה הלכתי 8 שנים כל יום לבית ספר עממי תל נורדוב. אבל אחר הצהריים, בשבתות, בחגים, הייתי אפילו בורח מהבית, גרנו בקומה ראשונה, אמי לא ידעה אפילו. כל הזמן לזרוק, לזרוק ולזרוק. היה על ידינו שם המגרש, והיה בורח לי למגרש, לזרוק. כל מיני בעיות עצה כדי להשיג את מטרה שלו ולהתמסל את הפרסה. היה בורח מהבית, היה עוזב את המורה ללימודים באמצע הבית שוב בבית. ממש היה בורח ממנה. והייתי בא לפה, פעם זה היה פה מגרש כדורסל ברית מכבי עתיד. זה גם מגרש מאוד מאוד היסטורי גם לגבי מכבי תל אביב. והיה פער של מספר שעות שהילדים הגדולים, כלומר אני הייתי ילד כיתה ב', ג', ד', הגדולים המשחקים פה כדורגל בין 4-6, אז אני הייתי פה בין 2-4, היו פה 2 סלים, והייתי מתאמן על הסל, וזורק כל היום, זורק, וזה אחד מהמקומות שיש לי פינה חמה. ואני רואה ילד, אני אומר לו, קח את הכדור, תתחיל להקפיץ, שתביא, ואז אני רואה הילד לוקח את הכדור, מתחיל להקפיץ בין הרגליים, מאחרי הגוף, וכמו שאומרים, את המילה מקרקס את כל הילדים. רק ילדים קחו לו את הכדור, והוא רץ כל המגרש, ואף ילד לא לקח לו את הכדור. באותו רגע הבנתי שהוא כישרון גדול. סיכמתי עם המורה שהוא יתחיל לבוא, ואני אתחיל לאמן אותו. עד שיום בהיר אחד, פתאום עוד פעם לא בא. התחלתי לשאול מה קרה, אומרים, האמא שלו לא רוצה לתת לו לבוא. כל אמא רוצה שהילד ילמד קצת. ובדיוק באו, רלף, עוד אחד מיש שבח, לא זוכר את השם, שיתנו לו לשחק ושיתנו לו לנסוע. ובדיוק היה לו מבחן בפיזיקה, אבל לא רציתי. אמרת לו, תשמעי גברת, זה אמנם הבן שלך, הוא לא הבן של גם של ישראל. הוא כישרון שאני לא אתן לך לבזבז אותו. הוא עצרן, הוא לא לומד, אני דואג לכל. אני אדאג שהוא יהיה לו מורה, אני אדאג שהוא יעשה את השיעורים, אני אדאג הכל. ואז הוא עבר ללמוד בשבח. איך שמיקי הגיע בחמישית, הוא היה 14 ומשהו, איך שעולה למגרש, הבנו שיש פה שחקן כדורסל מסוג אחר. הוא עשה דברים אחרים שעד אז נערים בגילו ובכלל לא עשו. ולמעשה, הוא היה הראשון שהחל להעתיק את טל ברודי בסגנון, בשליטה. ביד ימין וביד שמאל, בסבסובים, בעברות כדור בין הרגליים, דברים שעד אז נוער לא עשה. המיקום של המגורים יותר קרוב להפועל תל אביב. ואת האימונים הראשונים שלי עברתי דווקא בהפועל תל אביב. כי היה קרוב לי לבית, כן. והמאמן הראשון שלי שם היה בילי וולד, היה שחקן זר שבא בחפיפה עם טל ברודי. טל ברודי בא למכבי, בילי וולד בא להפועל תל אביב. הוא אימן אותי, הם רצו להחתים אותי על כרטיס ליגה. אז אמרתי להם, אני לא רוצה לחתום, אני אחתום למחרת. ולמחרת, במקום לעלות על קו 5 לכיוון אושיסקין, עליתי על קו 61 לשוק בצלאל. וכשנחתתי משם, אולי זה למזלי גם, אם אני מסתכל לאחור. זו הייתה דריכת רגל ראשונה שלי במכבי תל אביב, עד סוף הקריירה. נכנס כוח, כן? יהושע רוזין, מר כדורסל קראו לו, היום מאמן ילדים בהפועל תל אביב. רחוק מהכותרות ופעילות השיא של הכדורסל הישראלי, אבל מיקי, וזאת יגידו רבים בהמשך, מעולם לא שכח מי הניח את היסודות להצלחה. מכבי תל אביב להקפת הניצחון. הספידו את הקבוצה הזו לאחר ההפסד הראשון. אמרו שהיא גמרה את הסוס. אבל סוסים טובים רצים טוב עד לסיום. ואחרי עוד אליפות ועוד ניצחון, הוא זוכר לומר תודה. מיקי! רגע, מדוע דווקא ליהושע אתה בא ללחוץ את היד? כי הוא גידל אותי, הוא לימד אותי הרבה מהדברים שהוא לימד אותי, הוא שמתי על המגרש. אלו דברים שאני הקניתי למיקי מהגיל צעיר, ואני הקפדתי על הדברים, הנקודות האלו. אני לא נתתי לו
לעשות צחוק משחקן אחר, למרות שהוא היה כל כך כישרוני, שילד לא יכול היה לקחת כדור. לא נתתי לו, אמרתי לו, מתי שאתה צריך למסור, תלמד למסור, מתי שצריך לקלוע, תלך לסל ותקלע, מתי שצריך לקרקס, לסובב את הכדור, תעשה את זאת. אבל אל תעשה את כל הדברים האלו בשביל לצחוק מהילדים. העבודה שלו, גם בימים שהוא היה חלש, הוא תרם משהו. הוא תרם לקבוצה, הוא תרם לאווירה, הוא תרם להרבה מאוד דברים שהם לא רק לקלוע לסל או לנצח משחק. וזאת המיוחדות שלו. מיקי הוא בפירוש פסל החירות של הכדורסל הישראלי בשני הדורות האחרונים. חדר ההלבשה של מכבי תל אביב היום לפני הרבה מאוד שנים. אמנון! מיקי חוזר לכאן איתנו כדי לשחזר את ההתחלה. הרבה הזנחה, הרבה חלודה, ורק הנוסטלגיה מוסיפה את הוורוד למקום האפור הזה. אני איתם את לא רוצה להבטחות שהיית דופק, מיקי. אין פה זכר, לא, אני מבין שניתן איננו. אבל זה המגרש הביתי שלנו, פה היינו מתלבשים, פה התחלתי לשחק כדורסל במגרש, אנחנו נפנה לשם, נראה את המגרש עצמו, אבל זה החדר הלבשה שלנו. של מכבי תל אביב המפוארת. אני, לפניי עוד היה פה דור... כשאתה באת לקבוצה, מי היה בערך? תן לי ככה את החמישה שמות המרכזיים. כשאני עליתי לקבוצה הבוגרת, שיחק כהן מינץ, שטארקמן, טל ברודי, בוב פדרס, מיכה שוורץ, גבי נוימרק, יוסי לז'ה ואלי קורן. הוא הגיע בתקופה של חילוף משמרות. אני פרשתי ועוד מספר שחקנים היו כבר בשלבי פרישה. והוא הגיע יחד עם מוטי ארואסי, והם בדיוק הגיעו בזמן האחרון ובמקום הנכון. כל השחקנים עושים מה הם יכולים לעשות, לעזור לכם להתקדם, ובעצמו, באימונים שלנו, הם יכולים להתקדם מאוד יפה, בכלל זה אימונים מאוד קשה. אני בא בעצמי אחרי פרישה, כשאני יושבתי למעלה ואני הסתכלתי במכבי במשחקים, אני נהניתי במשחקים לראות אותו, הייתי מאוד גאה בהמשך של התנופה שהוא נתן למכבי, ואני מאוד גאה בהישגים שהוא עשה בקריירה שלו. נראה לי שמיקי ברקוביץ' גם היום יכול להשתלב בכל קבוצה בליגה הלאומית בין השחקנים הראשונים, אבל בעצם העובדה שהוא משחק אצלנו, והוא משחק בדרך כלל מעט, אבל באימונים הוא מתאמן נגד שחקנים טובים, יוסיף לו הרבה מאוד לקראת השנה הבאה. כשמיקי ישב על הספסל ומאמן קם ומסתכל על הספסל, אתה רואה את מיקי שבעיניים שלו, הוא רוצה, תן לי ללכת. לעומת זאת, אתה רואה הרבה מאוד שחקנים שיושבים אדישים, וזה מיקי, הוא רוצה. במועדון יש להם היום זכויות של כוכבים. מגישים להם קקאו, שואלים לחוות דעתם, ומעניקים להם את ההרגשה שבהם טמון עתידה של מכבי תל אביב. מגרש החנייה הוא מגרש הכדורסל לשעבר, ליד קולנוע אוריון, מאחורי שוק בצלאל, בלב ליבה של העיר תל אביב. היינו לפעמים מתפלחים לנו כסף, היינו מתפלחים, היו מקרינים את הסרטים משם, היינו מתפלחים, מסתכלים על הסרט משם. כמו בקינים הפרדיס, ראית את זה? כן. כן? אבל זו הייתה המזכירות המפורסמת של מכבי תל אביב. המגרש תמיד עמד באלכסון, היה סל פה וסל שם, יציאים מעץ. קורות עץ עבים של יציאים, סלים מלוחות, לא פיברגלס. אני זוכר בתקופה יותר מאוחרת, שמו לנו לוחות פיברגלס והשתוממנו איזה התקדמות הייתה לנו בצורת הגישה לכדורסל. ובתקופה מסוימת, אני מדבר איתך על תקופה של 32-33 שנה, שמו לנו את המוט הזה, כפי שכולכם רואים. מוט, היינו מושכים אותו, מיישרים אותו, זה עצוב לומר שזה המוט היחיד שנשאר ממכבי תל אביב. אז זה מוט, אתם רואים לפי את החיצים האלה, והיו בודקים לנו את הניטור ואת ההתפתחות שלנו. כל ילד שהיה מגיע, נוגע במוט הזה, היה עולה דרגה למוט הבא. וכל התפתחות של ניטור היינו קופצים למוט אחר, היו עושים לנו לוח והיינו מקבלים תוצאות. המאמנים, אתה לא זוכר מי המאמנים שלנו בילדים, בנוער, והיו בוחנים אותנו, אם משתפר לנו הניטור. ולא הרבה אחריו מגיע לקבוצה מוטי ארואסטי. היום שותף לעסקים, אז שותף בכיר להצלחות. מהצמד הזה החלו גביעי אירופה. שיתוף פעולה קטלני שהפך שם דבר באירופה כולה. הכדור בחוץ. ארואסטי רץ קדימה מהר אל מיקי ברקוביץ'. והכדור שלו... כל מה
מה שמכבי עושה עכשיו מצליח. הרבה נחת הקהל רובה כאן. ברקוביץ' לא מפתיע השחקן הזה. 28 נקודות למיקי ברקוביץ'. הקטע פה זה מה שאני מכיר את עצמי כבר מגיל 14, 15 או 16, אני חושב שאני ומיקי ביחד. אם זה במגרש, אם זה מחוץ למגרש, אם זה בחיים מחוץ לכדורסל. אנחנו גם חברים, גם שותפים. ומיקי ומוצי זה כאילו, בשבילי זה כאילו בן אדם אחד, אתה מבין? אני מכיר אותו כמו שאני מכיר את עצמי. אני לא חושב שלמישהו יש ספק באולם הזה מי ינצח את המשחק. השאלה בכמה, והנה מיקי ברקוביץ' נותן אחת מן התשובות. האם צריך לומר משהו על השניים הללו? 30 נקודות למיקי ברקוביץ'. ήταν ένα σύμβολο για το λαό του Ισραήλ και σίγουρα έδινε δύναμη όχι μόνο αθλητική αλλά και ψυχική με τον τρόπο που έπαιζε και με τον τρόπο που προσπαθούσε να βοηθήσει τόσο την ομάδα τόσο και στην εθνική ομάδα. Φίλε Μίκη, σου εύχομαι να έχεις την ίδια επιτυχία και συνέχεια στη ζωή σου και να είσαι πάντα ένα σύμβολο για τον αθλητισμό αλλά και για τον τρόπο του πώς συμπεριφέρεις και φέρεις εμένα στα γήπεδα. Καλή τύχη και συνέχεια. ועוד שיתוף פעולה רב משמעות בסיפור שלנו הערב, אריה דודסקו, עוזר המאמן. חניך ומלמדו שהבינו את סוד ההצלחה, עבודה קשה. רגש וחושים חייתים כמעט. הוא בוגר גדול על בית ספר של המגרש הכדורסל, ומיקי הרגיש וראה לפני שחקנים אחרים מה שמתרחש. שחקן רגיל להגיע לכדור ותלי גם גירוי ויזואלי ולהגיע. אצלו היה יחד עם הגירוי הבזל התנועה פיזית. הייתי עושה איתו תרגילים עם גומיות, והצד הראשון שלו, הגומיה, הכושר היה נדחק, היה כמו מרגרינה. ושחקנים אחרים היו צריכים מאוד להתאמץ למתוח נכון את הגומיה. אני חושב שהכוח הפנטריישן שלו נעשה זה חיה של 500 קילוגרם. כאן מתרגל דודסקו את חניכו בריתמה אלסטית כדי לפתח את שחרור הכוח הסטטי לכוח פורץ במינימום זמן. ברקוביץ' הרתום למאמנו חייב לגרור אחריו את כל כוח ההתנגדות של דודסקו ובו זמנית לייחד די כוח לניטור ולקליעה. הרבה מאוד סופרלטיבים נשפכו על מיקי, אבל מעטים טרחו לבדוק את מאחורי הקלעים של ההצלחה. מיקי אולי יותר מכולם תרגם את ההצלחה לכסף, אבל מיקי אולי יותר מכולם שילם על כך בעבודה רצופה. אימון יומי בקבוצה בתוספת אימונים אישיים שעורך מיקי לעצמו לאחר כל אימון. הנה תרגיל ראשון בסדרה לטובת שרירי הרגליים. תרגיל שני בסדרה, הפעם לחיזוק הידיים. הספורטאי, או אני אקח את עצמי לדוגמה, מזדקן בשנה, ככה ההשקעה נעשית יותר ויותר קשה, וצריך להשקיע כ5% כל שנה יותר ויותר ויותר. אני הגעתי לדרגה כזו של כדורסל, רמה די גבוהה באירופה, מתחרה עם הטובים באירופה, מהווה דוגמה להרבה כדורסלנים, וזה דורש ממני השקעה עצומה, וצורת חיים די קשה, אני חושב, לספורטאי או לאדם מן הרחוב. מאמנים אמרו לי, לא, אל תלך להרים משקולות, זה מקצר את השרירים, זה מקצר לך את הכליה, אל תרוץ, אתה עייף למשחק. אני דווקא ביום של משחק הייתי מתאמן בבוקר ועושה דברים ששחקנים לא יורדים מורגלים אליהם. כל מאמן שעבד איתו יספר לך על סדר היום שלו, שתמיד היה יוצא דופן, מעורר השתאות. גם אצל אנשי מקצוע קפדניים וגם אצל חברים למקצוע שראו בדרכו איום על השלווה והקלות שבעשייה. ריצת הבוקר הייתה אצלו טקס, והיום הוא מלמד את הדרך לדור ההמשך. שני הבנים שלו כבר משחקים כדורסל. ולא בטוח שבמקרה הזה, כשמדובר בהשקעה, התפוז נפל קרוב לעץ. לפעמים שהוא גומר, אז אני על המגרש. כן? את אוהבת להיות על המגרש? לפעמים שמשחק נגמר. תגידי, גם את כזאת פריקית של הגוף כמו אבא שלך? כן, גם אוהבת לעשות ספורט, אבל זה לא, זה יותר אישי, זה דברים כמו אירובי ולתאמן קצת לרוץ, אבל לא יותר מזה. ואיך התייחסת באמת, אפשר לומר, האהבה העצומה של אבא שלך לטיפוח הגוף שלו, לבריאות שלו, לרצון שלו, לאהבה שלו לספורט?
בצורה חיובית, בזמן האחרון אפילו אני הייתי הולכת איתו ביחד, שהוא לא היה מתאמן להיות איתו ביחד, להתאמן ביחד. זה רק כיף. את היית חברה של אבא? תמיד. עדיין חברה של אבא? עדיין חברה של אבא. אני חושב שהוא היה קלעי מעולה, רק לפרצות. היה בעיקר עושה הנקודות העיקרי של הקבוצה. והיה משחקן מוביל לדעתי. ואילו נקודות תורפה? איזושהי נקודות חולשה? שהיית מתקן לו? אני חושב שנקודה אחת, הוא צריך לעבוד בהגנה יותר. כן? לא עבד מספיק בהגנה? מי לא עבד בהגנה? מי לא עבד בהגנה? בתקופה שלי שילמו רק התקפה, לא על הגנה. אני חושב שהנקודת התורפה שלו, שמי שעוקב אחריו, ש-80% מהמשחק שלו מתבצע לצד ימין. בצד שמאל, הוא היה הרבה הרבה פחות חזק, גם בכניסה וגם לסל. הגנה שלו, בוא נגיד, זה לא היה חלק החזק שלו. אבל הוא עשה את המקסימום, בוא נגיד שהוא עשה את המקסימום בהגנה בכל שנייה שהוא שיחק. אבל זה לא היה החלק החזק אצל מיקי. החלק החזק אצל מיקי היה יותר חלק ההתקפתי. הוא לא קלעי טבעי, אבל הוא למד קליעה, מי שמבין קצת, בדברים דקים של תנועה, ראי שזה לא תנועה טבעי. אז הוא למד והפך להיות ג'אם שוטר, כי איתים את הנתונים הפיזיים, האורך היד, התנועה, הזוויות, נכון להגיע קלעי. כבר דיברנו על הקשר המיוחד עם ארי דוידסקו, שבעליית הגג שלו יש מוזיאון קטן של ימי החסד של הכדורסל הישראלי. הימים שרוסיה הייתה ברית המועצות, ואנחנו רק דוד קטן עם גב אמריקני רחב. וירטון אינה אל הכפר בירקתיים הדרום-מזרחיות של בלגיה. שני צעדים מסוף העולם. אבל למשך 24 שעות היו עיניה של מדינה שלמה נשואות לכפר הקטן הזה. I think that is Tel Aviv is very very good team. And very very good player, a guard player, number 11 and number 9. מיקי ברקוביץ' אינו יכול לישון. הוא יקבל שיחת טלפון מחברתו ברכות ליום ההולדת. יופי, מאחור. מאיפה מתקשרת, מהבית? הוא אף לא יכול היה להחזיב. הוא היה צריך להקדיש הרבה יותר, להתאמן הרבה יותר, לדאוג לעצמו הרבה יותר, כי כשנמצאים בפסגה, הקשה הוא להישאר שם. ואיך משפיע עלייך כל הדברים האלה? אני למדנו, אנחנו התחתנו יחסית, היינו בני 23-4, וביחד למדנו לחיות עם זה, בנינו את עצמנו בצורה כזו. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Mickey, happy birthday to you. שעתיים וחצי לפני המשחק חוגגים שחקני מכבי תל אביב את יום הולדתו של מיקי ברקוביץ'. הדיבורים על ניצחון אפשרי יוצרים את ההרגשה שבת קול אלמונית לחשה לשחקנים עוד לפני המשחק שהם ינצחו. ובאנגלית לא של שבח, רק של אסטרגל. בעברית שבות יש לך שבית. אז יום הולדת שמח, ושיהיה לנו קצת מחק ממך, יא חולרה, אתה רק סובלים ממך בינתיים. זה הכל, רל. סרגי בלון. אולסי פרי על הכדור החוזר אל ברקוביץ'. שתי נקודות של מיקי ברקוביץ', 14 נקודות למכבי תל אביב. מנקין נחתם הכדור החוזר של ברקוביץ'. איזה סל נפלא, איזה סל נפלא של מיקי ברקוביץ'. הרוסים נראה לי יודעים שהם הפסידו את המשחק. מיקי ברקוביץ', יש 89-69, 20 נקודות יתרון למכבי תל אביב. 91-79 תהיה התוצאה הסופית, ורבותיי, הם עשו את זה. לאחר הניצחון למצא עסקה, חזרה מכבי תל אביב למדינה אחוזת צירוף ספורטיבי. 150,000 איש נדחסו לכיכר מלכי ישראל. גל של שמחה עצומה הציף את כל שכבות הציבור. אותו ציבור שביתו ציפייה ותהייה חי מניצחון ספורטיבי לאבניבי, מאבניבי להללויה. התמונות האלה שייכות כבר להיסטוריה, שאולי לא תשוב עוד. אותם גם הקולות. שלוש פעמים תפקי, לכבוד הניצחון הבא על ריאל ועל ברזה. תפק!
שיפאק! יכול להיות שזה יעזור. שיפאק! אחרי המשחק, אני רציתי את הכדור של המשחק הזה. וחתמו את השחקנים הזהב של ההיסטוריה הכדורסל הישראלי. אם זה מיקי ברקוביץ', גוי סילבר, שוקי, אולסי, ג'מבו, ברודי, אריק מנקין. הכדור הזה אני מחזיק אותו מאז. איך אמרת? דור הזהב. דור הזהב. אני חושב שמאז אנחנו לא מצליחים לעשות קבוצה ולהוציא שחקנים. במיוחד יש לנו בעיה עם שחקנים ישראלים, אין לנו שחקנים. Tonight in 9:30, Israel is watching you. Moby G.A.G. is only a team for Varese. I don't think that in Napoli they even know who is Moby G.A.G. But you are now watched for all the country. ונגיד, ועכשיו גליני מתרומם בחוץ, לא סיפרי חזק על הכדור החוזר אל הרועצי. יש מיקי ברקוביץ', 22-13 למכבי תל אביב. וברקוביץ' חטף את הכדור מזנתה. שתי נקודות, הוא תיקן את עצמו מיקי ברקוביץ'. 33, ומיקי ברקוביץ' שוב חטף את הכדור. וזה בפנים, 35-26, בתוך שנייה אחת, מיקי ברקוביץ' הקפיץ אותנו ליתרון, שקשה יהיה לאבד אותו. שעשו את כל הדרך ולא האמינו, והכדור את סילבר בשריקת הסיום, ויה אירופה לתל אביב, ויה אירופה של מכבי תל אביב, 78-77. הם הובילו לאורך כל המשחק, לאורך כל הדרך, הם לא הניחו למרזה, והגביע שלהם והחיבוקים והנשיקות והכל מגיע להם. אני לא יכול לומר שהלכתי עם מיקי ברקוביץ' לבלות כל ערב, הפרש הגילים שלנו הוא לא כזה, אבל אני בחרתי להודות בדרכי שלי כחבר הוועד האולימפי הבינלאומי, להמליץ עליו לקבל את האיתור האולימפי, שזה הפרס הגדול ביותר שאפשר לתת, דווקא לשחקן שאולי ההישג היחיד שהוא לא השיג היה להביא את נבחרת ישראל לאולימפיאדה, אבל המחויבות שלו לספורט, ההופעה שלו, היכולת שלו וההישגיות שלו והשאיפה למצוינות באמת אישרו בשבוע שעבר שמיקי ברקוביץ' אכן יקבל ב-28 בדצמבר את האיתור האולימפי. אהבת לשדר אותו, נכון? מאוד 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 מאוד. גם אתה. גם אני. ואתם עשיתם עוד דבר שהעלה אותה על המפה, על המפה הבינלאומית כישראל, אבל גם כחלק מהעם היהודי. אני חושב שהרבה הרבה יהודים ולא יהודים בעולם היו גאים בכם במה שהשגתם. וכרגיל, ישראל תמיד מצליחה עם הרוח הישראלית וקצת סיוע אמריקאי. ראיתי סרט טלוויזיה ופתאום רץ השיקופית וממש עוד מספר דקות נחזור לחדשות, מבזק חדשות, ואז הבנתי שקרה משהו. זה הזכיר לי את התקופה של הסקאדים. מאוד עבר בי משהו וקראתי לאשתי, הייתה למטה, אמרתי קרה משהו עם רבין, דמנתי שהוא נפצע, נלקח לבית חולים, ועוד תוך מספר דקות יודיעו לנו שראש הממשלה נפצע והוא התאושש לאחר מספר ימים. קיבלתי את זה מאוד מאוד קשה, והפגיעה היא פגיעה גם אישית, שאדם מתוך תוכנו, יהודי ישראלי, גרם לזעזוע עולמי שרצח את ראש הממשלה שלנו. הוא לא אוהב לדבר על פוליטיקה, מיקי, אבל פוליטיקאים תמיד ידעו את נחת קסמו. אם אתה רוצה לרוץ למועצת העיר בבחירות הבאות, גם זה, אפשר לשקול את זה ברצינות. היו לי הרבה חלומות שחלמתי והתגשמו. פוליטיקה כרגע זה לא דבר שמפתה אותי או שאני רוצה ללכת לכיוון הזה. אבל עוד חזון למועד, אני לא יודע. אני עוד צעיר לחיים. אבל אתה יודע שמבחינת תדמיתית והיכולת שלך, התקשורתיות שלך, אם אפשר לומר כך, אתה נופל כמו כפפה לפוליטיקה. אתה יודע את זה? אתה מרגיש את זה? אני מרגיש את זה, אני מרגיש את זה שאני אהוד ואני מקובל וקל אוהב לשוחח ולדבר איתי ולשמוע את דעתי. אבל מפה עד ללכת לפוליטיקה, כרגע מבחינתי זה רחוק, אולי זה יהיה יותר קצר בכלל. אתה סוג של קלף טוב ללכת למשל לפריימריז. פלטו שרון אומר לכם משהו. לפני כ-15 שנה, כשהוא רץ לכנסת, אנחנו היינו צעירים, שלי ואני, גרנו ברמת אביב גילה.
ג' בזוגות צעירים, הגיע פלטו שרון עם נהג, עם מרצדס, קבע איתי פגישה, בסדר? קבענו פגישה, עלה לדירה והציע לי להיות מספר 2 במפלגה שלו. אני מדבר איתך לפני 15 שנה. טוב שלא לקחת את זה, אני אומר לך עכשיו. עכשיו תגיד, יש נניח פוליטיקאי מסוים שהיית הולך איתו היום, שאתה מרגיש שהיית הולך אחריו ברצון, בשמחה, היית מנסה את הדרך הזאת? תראה, אני לא רוצה להזכיר שמות או מפלגה זו או אחרת. מה שאני הייתי רוצה באמת לציין זה מה שיצחק רבין התחיל לעשות ועשה את התנופה לשלום, אפילו על מחיר של שטחים, זה מה שמוצא חן בעיניי, כי אני הייתי מאוד רוצה להגיע למצב שהמדינה והילדים הצעירים שלנו יחיו במסגרת של שלום ואהבה. אתה תומך בקו השלום? זו המדיניות שלי פחות או יותר, כן. להגיע למצב שישרור שלום באזור שלנו, וכל המשאבים, כל הכספים, במקום שילכו לביטחון, שילכו לכלכלה, לתעשייה, להביא עוד עולים ארצה. אתה יודע מה נשמע לי? אתה נשמע לי כמו שמעון פרס שמדבר על המזרח התיכון החדש. אוראל ברקוביץ', סילבר, ברקוביץ' מתרומם מול טרקנוב, הוא מדייק. ועוד לפני הפוליטיקה, שוב כדורסל. הישג סי לנבחרת, מקום שני באליפות אירופה, טורינו 79. בגמר מול ברית המועצות, והפעם גוליאת היה גוליאת מנצח. סרגי בלוב, והוא מדייק. קשה לברקוביץ' להשקיע מאמצים גם בהתקפה וגם בשמירה על סרגי בלוב. ועכשיו יעלו ה-12 של ישראל, בלוב ולייבוביץ' לוחצים ידיים. עכשיו בחיצות בשביל העיתונות. מוסקוביץ' 11, הרואה 97, וכל אחד ואחד מהם יקבל עכשיו מדליית כסף על חזהו. הוא יענוד אותה וישים אותה בבית בארון אביב וישמור עליה, כי עוד הרבה הרבה שנים נקווה ונצפה למעמד הזה שבו אנחנו עומדים על דוכן בגמר אליפות אירופה. הקבוצה הייתה טובה, היו שחקנים טובים והיה רוח לחימה וגם שחקנו אז המון אזורית לוחצת, אבל מיקי זה היה השחקן הבולט, מיקי זה היה השחקן שסחף את הקבוצה, מיקי זה היה זה שעשה את הכניסות לסעק. באמת שהוא קיבל כדורים יוצא מן הכלל תמיד ממוטי אורסטי, שזה היה להם תאום פנטסטי ביניהם, ומיקי היה זה שמתח את הסל והצליח בהטיות תמיד להגיע לקליעה, היה לו תנועות גרוף שיוצא מן הכלל, ותמיד הגיע, וזה בעצם הגדולה שלו, תמיד הגיע בקליעה לסל בשיווי משקל נכון, וזה מאוד מאוד חשוב בכדורסל. I was coach in European Championship of Junior 72 when Miki started to play for Israel team, and I'm very content that I will be coach here on his last game, because he was absolutely one of the greatest player in Europe. He is a very smart player, very very fast, good shooter, good in penetration, and one spirit, and he gave one spirit of a team. Any weak points? I didn't see this. Now, would you take him to one of your Croatian teams when he was in his best, of course? He was a player very similar how we had player in Croatia. האווירה הרגועה של הימים הללו בקמפוס האוניברסיטאי מונקלר, ניו ג'רסי, לא אפיינה השבוע את אולם הספורט של הקולג'. קומץ העיתונאים והסקרנים שבאו לעולם ספו כאן במאבק חם ולוהט, מאבק הכניסה לניו ג'רסי נט. 25 שחקני כדורסל, חלקם הגדול כדורסלנים שהצטיינו בעבר בליגה האמריקנית, באו למבחן הכניסה שערכה הנהלת הקבוצה. ביניהם מיקי ברקוביץ' הישראלי. לומר את האמת, אני מאמין, מאמין, מאוד מאמין. אם לא הייתי מאמין, לא הייתי מגיע לפה. אני עשיתי מאמץ גדול כדי להגיע לפה, והאמונה היא דובקת בי. אני חושב שאני מסוגל להצליח ומסוגל להתמודד עם כל השחקנים שלומר את האמת, יש להם נתונים יותר טובים ממני, גופניים, אבל אני יכול להתמודד איתם, לומר את האמת, ולא יכול ליפול מהם. אני בדרגה שלהם, אני חושב. Well, first of all, we're happy to have Mickey here. I know he was in Atlanta and did a real nice job down there, and of course, in our very first workouts, he has demonstrated he's a good athlete and is a potential pro prospect. לגביי, הכדורסל המקצועני זה הטופ. אני מעוניין לשחק פה כשנתיים מינימום, להתקדם, ואז לבוא ארצה ולהוסיף הרבה מאוד גם לנבחרת וגם למכבי תל אביב. האכזבה הגדולה שלי היא שמכבי תל אביב לא נתנה לי את האפשרות לייצג אותה ואת מדינת ישראל ב-NBA. זה לא, אני אומר שאני שיחקתי בקולג', קולג' גם הייתי כמו כל השחקנים, אבל עברתי את הבחינות של ה-NBA, הייתי באטלנטה והייתי בניג'רזי נץ, וקיבלתי חוזה נוקאט. נוקאט זה אומר שחוזה שגרנטי,
אתה חותם עם הקבוצה ואתה משחק עם הקבוצה. כשהיינו בארצות הברית דיברנו עם בעל הבית של ניו ג'רסי, והוא רצה להחתים את מיקי, אולי לא בגלל הרמה המקצועית הגבוהה שלו, אלא גם הוא עושה בחשבון שזה ימכור כרטיסים, לא זה שיש הרבה יהודים שמבקרים במשחקים, ומיקי ודאי היה מביא הרבה קהל ישראלי מניו יורק, מאזור ניו יורק וניו ג'רסי. אצל מיקי כנראה הייתה חשובה מאוד השאיפה להצליח ולהוכיח שהוא השחקן הישראלי הראשון שמתקבל לשורות ה-NBA, אבל מכבי, לעומת זה, היה חשוב שגם מיקי וגם אחרים ידעו שמי שחתם הסכם עם מכבי גם צריך לכבד אותו. ולכן מכבי ניסתה והצליחה לעקוף באלף את החוזה על מנת שמיקי יחזור וישחק בישראל. זה היה פספוס חיי, ופספוס גם של מכבי תל אביב, של מדינת ישראל. כי בתקופה שאני שחקתי ב-NBA לא היה שום אירופאי לבן שעשה זאת. ואני הייתי יכול להיות הראשון שהיה עושה את ה-NBA. ההחלטה נפלה. ארל וויליאמס, 2 מטרים ו-2 סנטימטרים, בן 28, ישחק בשורות הקבוצה בעונה הבאה. ועוד פרק טעון בהיסטוריה של מיקי, הקרב עם שחקני החיזוק שהופכים כוכבים. כשהיה ילד, לא היסס להשתמש בלשון ברורה. מיקי והספסל מעולם לא היו סיפור אהבה, לא בתחילת הדרך ולא לאורכה. מסקנה שהוא תופס את המקום של, לא רק שלי, של כמה הרבה צירים, והוא חוסם את הדרך שלהם הכדורסל. אבל אחר כך הבין שאפשר להשתמש בכוכבים שבאים כדי להתקדם. הקבוצה מצליחה, מנצחת, והקריירה ממריאה. אני חושב שהוא מדברים האלו עשה אתגר. היה לו מעניין להתמודד, הוא היה בנוי להתמודד. הוא לא היה שחקן שנותן שהזמן, או הקבוצה, או אמן, יוביל אותו. הוא רצה כל הזמן להתמודד. האוסי, זה יכול להיות מצוין עכשיו, אל מיקי בפינה שהוא אוהב לזרוק, כן, כן. ביחד עם הזרים החדשים, נמשך גל ההצלחה. ועדיין אין איום על מעמדו של מיקי. נותן למיקי את הכדור, חסימה, מיקי זורק, בפנים. מיקי ברקוביץ, סל חשוב מאין כמוהו, 75-73. נכנס לשחק מספר 9 מרטיני. קטה מסי עם הכדור. בוא למיקו מול ג'ים בורטרייט. מיקו! אוקיי! פיצחנו את המשחק! פיצחנו את המשחק! עבירה של בוא למיקו! בוא למיקו! לא לפר את הכדור! מיקי יפרוץ לשער, מיקי הולך. יופי! מיקי עם הכדור! Miki come atleta direi che è stato un giocatore incredibile, un grandissimo contropiedista, un pericolosissimo tiratore da fuori, un tiro micidiale, tremendamente veloce, ma soprattutto credo che la sua specialità era in difesa, dove era un intimidatore, soprattutto un grande rapinatore di palloni, e trasformava questi recuperi difensivi in altrettanti contropiedi, e credo che sia stato un po' lui l'anima, lo spirito della squadra israeliana e anche del Maccabi. Mickey was much younger than I was when he came onto the scene. I was a little bit more experienced than him. I remember that every time that I had to guard him, I would go through a lot of the tapes. I studied his play a lot in this way to be able to neutralize his play, because it was very, very difficult. He's very talented and very, very difficult to guard. ההישג הגדול שלנו לקראת העונה הבאה, אומרים במכבי תל אביב, מתבטא בשחקנים ששחררנו, ולא ברכש חדש. קווין מגיעי ולי ג'ונסון ימשיכו. דורון ג'אמצ'י הוא עסקת השנה בכדורסל הישראלי. הערכה, המחיר ששולם עבורו הסתכם ב-$200,000. אף אחד משניהם לא יאמר זאת במפורש, אבל תחילת דרכו של דורון ג'אמצ'י במכבי הייתה החושך בקצה המנהרה של מיקי בקבוצת האם שלו, מכבי תל אביב. גם דורון, גם מיקי, התנהגו כספורטאים. והביאו את המלחמה על הפרקט. ומיקי היה את המבחן, את ההתמודדות הקשה ביותר, בגלל שהעיתונות וכל המסובבים לא עזרו לו, אמרו לו, לך הביתה. היה לי קשה, הייתה תקופה
במיוחד בחמש-ארבע שנים האחרונות במכבי תל אביב. ואני יכול לציין זאת, המאמן היה רלף קליין. הצחקנו בצרפת. אני הצחקתי שלוש דקות, לא, אני לא שחקתי בעצם בכלל, רלף לא הכנס לי במשחק הזה בכלל. מיקי לא עלה בחמישייה ושיחק, להחלטי שחק מקסימום שלוש דקות אחרונות. מיקי לא יודע איפה הכדור, פשוט הקפיץ את הכדור על הרגליים. הוא לא יודע מה נעשה איתו, חושב שהמתקיפים בכלל הצד השני, הוא עושה בלי ביטחון, בלי שום משהו שקשור לכדורסל. ובמטוס אמרתי למוטי, אני זוכר את הנקודה הזו, אם אני הייתי יכול עכשיו לטוס על הכנף של המטוס, מהבושה שלא שיחקתי ולא שותפתי, הייתי עושה זאת. היה לו הרבה מרידות, היה לו גם קצת טענות, וזה גם טבעי, ששחקן ששיחק כל כך הרבה שנים, תמיד כינור ראשון פתאום יורד לשורה השלישית. וזה קשה לכל שחקן. גם בימים הקשים האלה שמרו לו האוהדים פינה חמה מאוד בלב. חנות הגרעינים הזאת בתל אביב היא מפעל לשימור הקריירה של מספר 9. כמעט כל משחק הייתי הולך לראות בשביל מיקי את מכבי. הוא, איך אומרים, אחד מעל כולם. מבחינה אישית, מקצועית, אופי ואישיות. 87 עם צביקה שרף, לא נתן לו לשחק. ובירושלים מצאנו את הסיפור הבא. אוהד מיקי, דתי, חרד, שבעניין מיקי וכדורסל הוא חוזר בשאלה. סיפור האהבה אסור, ואסור גם לחשיפה. ואז כזה חייתי בהתלבטויות, ופתאום הוא אמר שהוא עובר לראשון לציון, ואז הוא כבר התחיל להכיר אותי עם המשחקים, כי באותה עונה הוא היה יוצא מאוד מאוחר, הוא היה... זאת אומרת, הוא הרגיש לא טוב מכל הנושא הזה. ואני חיכיתי לו עד מאוחר מאוד ביד אליהו, והייתי מלווה אותו עד האוטו, ואומר לו, יהיה בסדר, לא יודע, הרגשתי שיש צורך. שואל אותי לאיפה אתה נוסע, אמר, אני רוצה לנסוע לתל אביב ומשם לירושלים. אמר לי, איך אתה נוסע? לא, טרמפי, מונית, לא אני מכונית. אמר לי, לא, אני לוקח אותך. ומאז נהיה קבוע, כל משחק שראשון, אני בא, בית חוץ, הוא מחזיר אותי אחרי זה עד קו 400 לירושלים, ומשם אני נוסע לירושלים. מכבי ראשון לציון, הקבוצה שאחרי מכבי תל אביב, והמספידים הרימו גבה. מיקי שנשלח הביתה על ידי לא מעט מומחי כדורסל, בנה לעצמו קריירה חדשה, וגם בקבוצה מספר 2 שלו, הותיר רושם כביר. הוא עובד בלי סוף. עובד בבקרים, עובד באימונים של הקבוצה, עובד אחרי האימון של הקבוצה. צריך לראות את זה כדי להאמין. אני פשוט מודה לאלוהים שהיה לי את המזל, במלוא הכנות, לאמן שחקן כמו מיקי ברקוביץ'. בחלום הכי ורוד שלי לא האמנתי שבגיל 38 אני ממשיך לשחק כדורסל. שוב מיקי יורה לשלוש ופוגע, סל שלוש של מיקי ברקוביץ'. ואחר כך באה התקופה בהפועל ירושלים. מיקי אהב את הקבוצה ואוהדיה, והם החזירו לו בגדול. בעיות ניהוליות קטעו את הרומן הזה. הסל הוא של המלך, של מיקי ברקוביץ'. ראיתם הוא שואל, יש לי סל? בוודאי שיש. אני חושב שזה עורר התרגשות בקרב כולם, ואני יכול להעיד על עצמי גם כמאמן שכבר התחיל לצבור כמה עונות בליגה הלאומית. אני חושב שזה עשה התרגשות לכולם, לכולם, לא רק לשחקנים, זה לצוות המקצועי, זה להנהלה ולאוהדים. הייתה אווירה מיוחדת כשמיקי היה, כשמיקי בסביבה. בגובי שאני זוכר, כמו כולם אני חושב, את כל אותם ערבים ביום חמישי שכולם היו בבית, יושבים, רואים את המשחקים. גם אני בתור ילד קטן הייתי בין אלה שהסתכלו וחשבו וחלמו שיום אחד אם נוכל להגיע למכבי תל אביב, להיות כמו מיקי ברקוביץ' שהיה המודל של כולנו. אני זוכר את רגעי השיא של מיקי משהייתי ילד קטן שצופה בטלוויזיה, בא עם אבא שלי ויושב פה ביציע. אין ספק שהוא סמל שעליו גדלנו כולנו עם רצון לחכות ולהגיע להישגים שלו, שזה היה רמה בפני עצמה ולא כמובן שהיה קשה להגיע להישגים האלה. כל הכבוד לו על מה שהוא עשה, ואני מקווה שהערב שלו יהיה מוצלח. מכבי תל אביב 1995, אותו היכל, אותן חולצות, כבר התרגלו כאן מזמן לחיים שאחרי מיקי. והוא שומר על קשר מרחוק, מקום קבוע ביציע, קבלת פנים של אלה שליוו אותו בעבר, ותתפלאו, יש כבר כאלה צעירים מאוד שלא ממש מכירים אותו. הוא בא למשחקים, מנסה להיות שותף לחוויה, לוקח חלק בדרמה, אבל בקטן. חסר כבר הניצוץ של פעם. דובר שטיינר, יופי, אולי עכשיו... אדם יכול לתקן אותו עכשיו. איי, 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 מה שקרה לצ'מברס עכשיו זה פשוט לא נעים. כן, וגם שעוד יוסיף פוד שתיים, גם שיגיע ל-18, ומכבי תנצח, ואפילו בהפרש יפה, 94-85. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. הפנים עכשיו לעתיד.
בחור צעיר מצטרף לקבוצה חדשה, קבוצת אנשי העסקים. היו לו כמה ניסיונות שלא עלו יפה, אבל עכשיו הוא סוכן ביטוח, ונראה כי עלה על דרך המלך. אבל בעולם שהוא פורש ממנו מסרבים להיפרד. מיקי צריך להמשיך בכדורסל, אומרים רבים, אפילו מיקי עצמו מסכים. המטרה שלי באמת היא להישאר בספורט, בכדורסל. אני אשמח מאוד לשרת את המועדון שגדלתי בו, מכבי תל אביב, אם יהיו כל מיני הצעות או דרישות מצד המועדון. שמיקי מאיר לשחקן בעין או באלף, והוא מפנה את תשומת ליבו לדברים מסוימים, זה לא כמו שחקן אחר. מאיר, כיוון שניסיון וידע כמו שיש למיקי, אין הרבה שחקנים ישראלים. במילים אחרות, אתה רואה אותו, את האופציה של המשך מיקי ומכבי תל אביב כאפשרית? אני בהחלט רואה את זה אפשרי. אני רוצה את מיקי שמה איפה יש החלטות ואיפה צריך לתת כיוון לכדורסל הזה שהוא נמצא במצב מאוד מאוד קשה. בעוד יומיים נבחרת אירופה כאן לכבודו והוא יבוא למשחק הזה מוכן, כמו שבא לכל משחק בעבר. הנה הוא שוב לפני ואחרי כולם באימון ביד אליהו. ואיך מסכמים את מיקי? כמה סלים בודדים בדיוק בזמן ותמיד על הכתפיים לגזור את רשתות האליפות. ג'קוביץ', לניקול ג'קוביץ', וכדור בחוץ! עוד שלוש שניות, אסור לקבל סל, פריש דורג, וכדור בחוץ, והמשחק מסתיים! ומי קולע את סל הניצחון? מי קולע את סל הניצחון? אם לא, עליון, מיקי ברקוביץ'. מיקי ברקוביץ' שהתכבד עכשיו כדי לגזור את החוט האחרון, ו... גיבור קטן, הגיע אירופה, לא הגיע לתל אביב, אבל האליפות של מכבי תל אביב, שלא יודע